לכבוד שבת שובה וגם יום הכיפורים שמתקרב מיד אחר כך, אנחנו ננסה להבין קצת על מושגי תשובה, במיוחד עבור הציבור שלנו, עבור אנשים כמונו, אנשים של הקהילה המכונה דתית, ציונית, לאומית, להבין באמת איפה אנחנו צריכים לשוב בתשובה ברמה האישית וגם הציבורית כמובן. הדבר הראשון באמת זה להבין שתשובה כמובן זה לא רק תשובה מחטא ספציפי, זה לא רק לתקן עבירה מבחינה טכנית, אלא בעיקר התשובה נותנת ביטוי לפער העצום לצערנו בין מה שאנחנו יכולים להיות לבין היכן שאנחנו בפועל נמצאים. אם כן, תשובה צריכה להיות התחדשות פנימית, שאיפה ליותר טוב, ליותר אמת, ליותר יראת שמיים, ליותר דבקות, ולא רק באמת לכפר על החטאים, אלא באמת להתעלות. ואיך אומר הרמב"ם בהלכות תשובה, הרי הוא באמת, סליחה על ההפסקה, אומר הרמב"ם בהלכות תשובה פרק ב', איזוהי תשובה גמורה, זה שבא לידו דבר שעבר בו ואפשר בידו לעשות, הוא פרש, הוא נזהר ולא חזר על אותו חטא, אלא באמת בחר ללכת בדרך התיקון ודרך המצווה, ולא עשה מפני התשובה, והוא לא עשה את העבירה מפני התשובה, לא מיראה ולא מכישלון כוח, לא בגלל חולשה, לא בגלל שמפחד, לא בגלל סיבות חיצוניות, רק בגלל השינוי הפנימי. ומהי התשובה? זאת אומרת, מה השינוי הפנימי שחייב להתחולל באדם? הוא שיעזוב החוטא חטאו ויסירנו ממחשבתו. להסיר לחלוטין את החטא מהמחשבה, זאת אומרת שלא רק שאני לא עובר, לא רק שאני לא חושב על מה יקרה אם, אלא בכלל אני לא חושב בכלל על החטא. הוא כבר נמחק לחלוטין, ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד, שנאמר יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו, וכן יתנחם על שעבר, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. אבל זה לא מספיק. לא רק שאני צריך באמת להגיע למצב שניקיתי את עצמי לחלוטין מכל רושם של החטא ומכל שארית של החטא, אלא מדרכי התשובה להיות השב צועק תמיד לפני השם בבכי ובתחנונים. האם אתה מסוגל להתפלל ולצעוק לפני השם בבכי ובתחנונים? או שמא אתה רק יודע לקרוא את הנוסח הכתוב המודפס בספר ובמחזור של ראש השנה? ועושה צדקה כפי כוחו. זאת אומרת, גם במעשה אני מתקן, למרות שאולי החטאים שלי הם בין אדם למקום, אין לי שום בעיה עם בין אדם לחברו, אבל הנתינת צדקה נותנת ביטוי לכך שאני בוחר ללכת בדרך התיקון, בדרך העשייה החיובית. הוא מתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו. הוא משנה שמו. למה לשנות שמו? אנחנו לא נוהגים בפועל לעשות את זה, אנשים לא משנים את שמם כששווים ומתקנים את עצמם, אבל מבחינה רעיונית בהחלט כן. משנה שמו, כלומר, אני אחר ואיני אותו האיש שעשה אותם המעשים. זאת אומרת שמבחינת התודעה, מבחינה תודעתית, אדם ששב בתשובה הוא צריך לחוש שהוא באמת אינו אותו אדם. אני לא רק אותו אדם משופר, משופץ, מתוקן, לא, אני אדם אחר, איני אותו האיש. הוא משנה מעשיו כולם לטובה, לא רק במסגרת החטא עצמו, במסגרת אותם חטאים שעשיתי אני מתקן לטובה, אלא בכלל. אני תיקנתי עבירות שבין אדם למקום, אז גם בין אדם לחברו אני משנה את מעשיי לכולם לטובה, וכן בכל תחום ותחום, והכל ללכת לטובה ולדרך ישרה. ועד כדי כך אפילו מוכן שיהיה גולה ממקומו שגלות מכפרת עוון.
אדם שבאמת כבר עשה שינוי כזה, אך כאמור זה כבר לא רק שינוי שנובע מעצם החזרה, מהשיבה, מהחטא, אלא כבר מדובר ברצון ובשאיפה כנה ואמיתית לשפר כללית את עצמי. עוד ממשיך הרמב"ם בהקשר הזה, שכידוע, במיוחד אגב בקהילות כמו שלנו, קהילות מהציבור הדתי-לאומי, אנחנו הרבה פעמים נגועים בענייני בין אדם לחברו, במיוחד חטאי הדיבור, לשון הרע, מחלוקת, פגיעה בכבוד האחר. אגב, הרבה פעמים בכתב, בוואטסאפ, בפייסבוק, באינסטגרם וכו', אנשים כותבים וזורקים את הרעל שלהם על כל אדם ואדם, וכמובן שכולם יסבירו לכם שזה מוצדק ושבאמת יש כאן תוכחה. עזוב, תוכחה, תספר את זה למישהו אחר. הסיבה העיקרית שאתה שופך את הרעל שלך זה מפני שזה נותן לך סיפוק אישי, מפני שאתה משחרר את כל העצבים שלך בזה. אבל אתה טועה טעות חמורה, אתה עובר כאן עבירות בין אדם לחברו מאוד חמורות, והרי תשובה אמיתית דורשת תיקון מערכת יחסים עם כולם, בין אלו שדומים לך, ששייכים לאותה קהילה תורנית, לאותה קהילה דתית לאומית, אבל גם כאלו שהם שונים ממך, ושאולי הם עצמם אינם מקפידים על המצוות בין אדם לחברו. אולי הם פגעו בך, אולי הם העליבו אותך, אולי הם מאשימים אותך. זה לא משנה. בקשת סליחה, חיזוק הערבות ההדדית, תיקון בין אדם לחברו זה הכרחי. אומר הרמב"ם בהמשך אותו פרק ב' בהלכות תשובה, עבירות שבין אדם לחברו כגון באמת מקלל את חברו וכדומה, אינו נמחל לו לעולם, לעולם לא נמחל לו עד שייתן לחברו מה שהוא חייב לו וירצהו. לתת לו את הכסף שאני חייב לו, לשלוח לו איזשהו וואטסאפ שבו אני אומר, אם פגעתי במישהו אז אני מבקש סליחה. זה לא נקרא לבקש סליחה, אתה צריך לרצות אותו, את זה שפגעת בו. אתה צריך להשתדל להגיע אליו ולבקש סליחה. כי אף על פי שהחזיר לו ממון שהוא חייב לו, צריך לרצותו ולשאול ממנו שימחול לו, ואפילו לא יקנית את חברו אלא בדברים. סך הכל רק אמר לו כמה מילים פוגעות. צריך לפייסו, לפגוע בו עד שימחול לו, להתחנן לפניו עד שיסלח. וזה מה שנאמר אגב בפרשה שקראנו זה עתה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, זוהי חובת הערבות ההדדית, הערבות והאחדות של כל ישראל זה לזה. ערבות הדדית בעם ישראל אינה מוגבלת לפרט זה או אחר, לתחום זה או אחר. הערבות היא בנפשו של ישראל. ישראל בכלל ובכל אדם ואדם מישראל בפרט. אם כן, פרשת ניצבים שאנחנו תמיד קוראים לפני הימים הנוראים, באה להזכיר לנו דווקא בימים הקדושים הללו, בעשרת ימי תשובה, שעל כל איש ואישה מישראל להתפלל לא רק על עצמו, אלא על כל כנסת ישראל בכללותה, ועל כל אחד ואחד מישראל, שיזכו לשוב בתשובה, להטיב את דרכם, ואני בתוכם. הלוואי ואצליח להטיב את דרכי מתוך דרכיהם של כל ישראל, לפי שיש לכל אחד ואחד אחריות לא רק כלפי עצמו ומעשיו, אלא גם כלפי אחרים, כלפי כלל ישראל, ולכן אני חייב להתאמץ בזה. מה זה אומר באמת אחריות על כלל ישראל? זהו שהרב קוק העריך להסביר במקומות רבים בכתביו. תשובת ישראל כוללת גם חידוש החיים הלאומיים בארץ ישראל, בניית חברה מתוקנת, תיקון המידות הלאומיות ביחס לחלשים, לפליטים, אחדות העם. תשובה לאומית היא תביעה שהחברה שלנו תהיה יותר ישרה, מוסרית וקדושה בכל התחומים, בין אדם לחברו, ולא פחות מזה בין אדם למקום. בכך שיש יותר ויותר אנשים ששומרים שבת, שמתפללים, שמתחננים לפני השם,
על עצמם ועל כל ישראל. זהו סימן מובהק לגאולה ההולכת ומתקרבת. ושוב, נחזור לדברי הרמב"ם בהלכות תשובה פרק ז', פרק שביעי, כך כותב הרמב"ם: ואל תאמר שאין התשובה אלא מעבירות שיש בהן מעשה כגון זנות וגזל וגניבה, כי זה עצת היצר. כאילו, מה, אני דתי, אני שומר מצוות, מה כבר אני עשיתי? אני גוזל, אני לא גוזל, אני חס וחלילה נכשל בערווה, ודאי שלא. רצח, חס וחלילה, ודאי שלא. ואני שומר שבת, ואני אוכל כשר, אז מה כבר יכול להיות? מה יכול להיות? שכל המצוות הללו שאתה עושה, גזלה וגניבה, תבדוק טוב את עצמך. האם אתה מקפיד תמיד לעשות כל עסקה בצורה ישרה, לשלם את המיסים בזמן, לשלם מע"מ, לבדוק שאתה לא מרמה אף אחד ולא ניצלת תמימותו השטחית של אותו אדם ומכרת לו יקר מה שהוא יכול היה למצוא ביותר זול וכן הלאה וכן הלאה. והאם באמת כשאתה שומר שבת אתה מקפיד על כל פרטי ההלכה, או שאתה מעגל קצת את הפינות פה ושם כי זה קצת קשה עליך, וכן על זה הדרך. אם כן, נכון, עיקר העניין, עיקר התשובה כמובן היא מעבירות מעשיות בולטות, אבל לא רק, ממש לא רק, אלא כשם שצריך אדם לשוב מעבירות שבמעשה, כמו שאמרנו, כמו חילול שבת או גזל, כך הוא צריך לחפש בדעות הרעות שיש לו. הכוונה דעות אצל הרמב"ם, הכוונה מידות מוסריות מקולקלות שיש לו. מן הכעס, מן האיבה, מן הקנאה, מן התחרות, מן ההתל, כן, ליצנות, רדיפת הממון והכבוד, רדיפת המאכלות וכיוצא בהם. לכאורה אני בסדר גמור, אבל אני יודע ליהנות טוב טוב מהאוכל שאני אוכל, אני יודע לפעמים לצחוק מאחרים, ואני כולי יכול קנאה או גאווה בכל הקשור לשכנים ולידידים שנמצאים לידי. מכל זה אני צריך לשוב בתשובה, מן הכל צריך לחזור בתשובה, כי תשובה זה שינוי הרגלי חיים, שינוי מוחלט של כל שאיפותיי. אני שואף בכל מעשיי ובכל דיבוריי ובכל מחשבותיי לעשות את הדברים נכונים יותר. זוהי חובת השעה, זוהי החובה שבאמת רובצת על כולנו, ואסור לפספס ולשכוח את העניין הזה בשום פנים ואופן. אבל יש עוד נדבך נוסף שכבר הזכרנו, כן? התשובה הציבורית הכללית. ואומר הרמב"ם באותו פרק ז', כל הנביאים כולם ציוו על התשובה, ואין ישראל נגאלים אלא בתשובה. וכבר הבטיחה תורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם, ומיד הם נגאלים, שנאמר והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, והשבותה אל לבביך, ושבת עד השם אלוקיך, ושב השם אלוקיך את שבותך. כל אלו פסוקים, כן, מפרשת ניצבים, וכאמור לא בכדי אנחנו קוראים את הפרשה החיונית, הקטנטנה החיונית הזו לפני ראש השנה. אם כן, יש כאן צורך בתשובה כדי שבעזרת השם נזכה לגאולה. והרי כידוע יש מחלוקת גדולה בין רבי יהושע לרבי אליעזר, האם הגאולה תלויה בתשובה או לא, ולכאורה הנטייה של רוב ככל גדולי ישראל היא שדווקא כרבי יהושע, שהגאולה אינה תלויה בתשובה. אז איך אפשר להבין את דברי הרמב"ם? צריך להבין, גם רבי יהושע לא התכוון שאנחנו חס וחלילה נמשיך לעבור עבירות והגאולה תבוא וכאילו לא קרה כלום. לא, ברור שהתשובה תהיה, אלא שהגאולה תבוא גם אם לא אנחנו התחלנו, לא אנחנו עשינו את המאמץ כדי להניע את העניין ברמה הפרטית, ברמה האישית של כל אחד ואחד. זה שעוד לא חזרת בתשובה, זה שעדיין אתה עדיין מחלל שבת, אכן אינו מונע ביאת הגאולה. אבל להגיד לך שאין לזה השפעה?
שאין זה משפיע על אותו התהליך? בוודאי שכן. וזה מה שמדגיש הרמב"ם. סוף ישראל לעשות תשובה. בסוף גלותם, הוא מדגיש, זה בסוף, בסוף, בסוף. אבל כל התהליך שלפני, שמוציא אותנו לאט לאט מהגלות, כי הרי אין דבר כזה בעם ישראל, לעולם לא היה מצב שבו יצאנו בן רגע ממצב של אור למצב של חושך, וממצב של חושך למצב של אור. גם יציאת מצרים לא הייתה בבת אחת, אלא היה תהליך שמשה, הקדוש ברוך הוא התגלה למשה, לאחר מכן שלח אותו, משה דיבר עם ישראל, דיבר עם פרעה, ואחר כך התחיל להכות את מצרים ב10 מכות, הוציא את בני ישראל, קרע את הים, ורק אחרי שקרע את הים, אז ויאמינו בהשם משה עבדו, באמת היציאת מצרים הסתיימה. היה צריך תהליך גדול, וגם שם התהליך התחיל מלמעלה. אבל בכל זאת, בני ישראל זעקו אל השם. אם הם לא היו זועקים אל השם, הם לא היו יוצאים ממצרים. כך תהיה בגאולה האחרונה, או כך יותר נכון לומר, כך היה כבר, ברוך השם, בגאולה האחרונה. הכל התחיל כבר לפני 150 שנה ויותר, שבני ישראל לאט לאט בגלות התחילו להתעורר, התעוררה יותר ויותר שאיפה לשוב לארץ, ועשו מאמצים להגיע, והתחילו לבנות את הארץ, למרות שעשו את זה לא תמיד בצורה הכי נכונה ובאופן הכי שלם. אבל רצון, שאיפה, כמיהה, תקווה לטוב היה ברוך השם בעם ישראל. אז נכון, רוב עם ישראל נותר בגלות, ולא הבין את גודל השעה, ולא הניע את הגלגלים של הגאולה. אבל לצערנו באמת, הקדוש ברוך הוא דאג שהעסק יתחיל להאיץ את העסק, וזה מה שקרה כמובן עם המלחמות והשואה, שהביאו למעשה למצב שמילת ברירה, גם אם עדיין רוב עם ישראל נמצא בגולה, הרי שהלב הפועם של ישראל הוא כאן, בארץ ישראל, הוא כבר נמצא כאן. אז אמנם נכון, סוף ישראל לעשות תשובה, עדיין לא הגענו למצב שעם ישראל שב בתשובה. אבל בהחלט יש כבר התחלה חשובה, והשבות אל לבביך, ושבת עד השם אלוקיך, בהחלט כן, יש באמת תהליכים חשובים שכבר קרו, מצבים, התפתחויות חשובות וטובות שהביאו לשינוי גדול בעם ישראל. על זה אומר הרב קוק באמת באורות התשובה, זה לקוח מקובץ ראשון, פסקה רמ"א, נשמתה של כנסת ישראל היא הצדק המוחלט. היסוד, אם כן, שלנו, של עם ישראל, זה כנסת ישראל. כנסת ישראל, אותו היסוד הרוחני, הנשמה האלוקית, הנשמתה של כנסת ישראל, הרבה מעבר לאוסף הפרטים של הדור הזה, אם כן, נשמתה של כנסת ישראל, מה זה? מה באמת מחיה אותה? מה מהווה התעודת זהות הפנימית של ישראל? הצדק המוחלט. הטוב המוסרי שבפועל. עם ישראל חייב, הייתי אומר, זה מין צורך פנימי, צורך כמעט הייתי אומר פיזי, זה רוחני כמובן, אבל במובן של צורך באמת יסודי ביותר, לעשות את הטוב המוסרי בפועל. על כן, כל פגם מוסרי שהאיש היחידי מישראל עושה, מחלישו בזה את קישורו עם נשמת האומה כולה. קודם כל, בזה שאתה עובר עבירה, אתה מחליש את הקשר בינך לבין עם ישראל, לבין נשמת האומה כולה. כי נשמת האומה, נשמתך, רוצה את הטוב, מקווה את הטוב. בזה שאתה חוטא, אתה פשוט קורט את הענף שעליו אתה יושב. אתה פשוט מחליש את עצמך. והתשובה הראשונה שחייבת להיות התשובה הבסיסית ביותר של כל אחד ואחד מאיתנו היא להתקשר עם האומה בנשמתה, ועימה הכרח הוא לתקן את הדרכים והמעשים כולם לפי אותו התוכן המהותי שבנשמת האומה. זאת אומרת, התחום הראשון
שכל אחד מאיתנו חייב לתקן, וזה כולל במיוחד את אלו שכבר שומרי תורה ומצוות. חייבים לתקן את הקשר עם האומה ונשמתה. איפה אתה נמצא? במישור המוסרי, האמוני של האומה. האם אתה רואה עין בעין עם עם ישראל את הטוב ואת החסד ואת התיקון של האמת האלוקית בכל דרכיה של כנסת ישראל? האם זה מה שאתה היחיד מתעסק ומועסק על ידי זה? זה צריך להיות השלב הראשון של התשובה, לתקן את הדרכים והמעשים כולם של אותו אדם לפי אותו התוכן המהותי שבנשמת האומה. לא לתקן מה שמתאים לי, אלא לתקן מה שמתאים לכנסת ישראל, מה שעם ישראל דורש. ובדור שלנו בהחלט ברור ופשוט ששלב הראשון של התשובה יהיה בכך שאני שותף לכל המהלכים הציבוריים של עם ישראל, מחזק את מדינת ישראל בכל מישור שיהיה, בין אם זה במישור הכלכלי, במישור הביטחוני, במישור החברתי, בכל תחום שבו יש בי יכולת והבנה של צורכי ישראל, שם אני צריך להיות, שם אני צריך לתקן. בשום אופן לא להעמיד את דרישותיהם וצורכיהם של אנשי שלומנו לפני צורכי עם ישראל. ומוסיף עוד הרב בעולת ראיה עמוד של"ו, אי אפשר לאדם שיהיה מצטער בצרת הציבור כי אם כשיקדש את דרכיו ויתקן מידותיו וישוב בתשובה שלמה. וזו השלמה למה שאמרנו. אמרנו שהעיקר זה העשייה מתוך הציבור, למען הציבור, עבור כלל ישראל, ומתוך כלל ישראל, מתוך נשמת האומה, מוסיף הרב, אבל זה חייב לבוא על ידי זה שאני מקדש את דרכיי ומתקן מידותיי ושב בתשובה שלמה במישור הפרטי, מפני שאם לא כך אני לא יכול להבין את צרת הציבור, אני לא מבין איפה הציבור נמצא. ההשתתפות בצרת הציבור בעומק הלב היא עצמה שכר מצווה, זאת אומרת זה כבר שכר גדול. זה שאתה מצטער על צער הציבור סימן שאתה מחובר אליו, שאתה מחובר לעם ישראל, וזה מצוין, ממש מצוין. אבל אי אפשר להתרומם אל התשוקה הרוחנית של ישועת הכלל בלי תשובה פנימית עמוקה מכל חטא ועוון. לא יעזור כלום. אם אתה לא באמת מתקן את דרכיך האישיים, לא תצליח להצטער בצרת הציבור, ולא תצליח להתרומם אל התשוקה הרוחנית של ישועת הכלל. לא תצליח אפילו להתקרב לזה שתרצה את ישועת הכלל. ותשימו לב היום שברוך השם יש יותר ויותר אנשים שחיים באמת את צרת הציבור ורוצים את ישועת הכלל. אבל אם נרצה לעשות את זה נכון, חייבים באמת להתעלות לתכונה האידיאלית הגנוזה בנשמת האומה על ידי תשובת היחיד, על ידי זה שנתקן את מעשינו. אז זה מה שאנחנו צריכים לעסוק. אנחנו עוסקים בתשובה, כמו שאמרנו, שינוי בסיסי יסודי של כל דרכי התנהלותנו, כדי לחזק את הקשר בינינו לבין הכלל, כדי שהציבוריות הישראלית תהיה מתוקנת על ידינו, מתוך זה שאנחנו דואגים ומבינים מה ניתן לעשות על מנת לשפר ולחזק את עם ישראל. והוא כותב עוד בספר אורות בישראל ותחייתו, פסקה למד, זה לקוח מקובץ ה' פסקה קצ"ד, צריכים לעורר את תחיית ישראל בכל הכוחות המכונסים באומה, בכל תורתה, בכל אמונתה, מידותיה, טובה, עושרה, כוחה, הגיונותיה, שירתה, עוצמה, חום חייה, שכלה והשכלתה. אנחנו צריכים לעסוק בכל התחומים. תשובה זה לא תשובה של מעשים טכניים כאלו ואחרים, כמו שאמרנו, זה כולל כל המעשים, כל הדיבורים, כל המחשבות, ההבנה, הרחבת הגיונות, השכלה
ותפיסת עולם במובן העמוק ביותר, לעסוק בתורת הסוד, לעסוק במחשבת ישראל לא כמקצוע לבגרות, אלא מתוך שאיפה כנה ואמיתית להבין את צורכי עם ישראל, להתחבר לאותם צרכים ולהיות שותף לכל השינויים שיעשו. אם כן, כל זה אם כן יקרה כתוצאה מזה שתהיה אבוקת ישראל עולה מארץ ישראל פורח הכל. כן, צריך שהכל יבוא מתוך הבנה, מתוך חיבור לארץ ישראל. כל זה מתוך היסוד החיים הכלליים של ישראל, על ידי כל זה באמת נוכל לדבר על שינוי, באמת על עומק תשובה, כמו שאמר הנביא ישעיהו, אורי אורי לבשי עוזך ציון. אתה רוצה באמת ללבוש עוז, להגיע לחוזק הפנימי אמיתי, להתעורר לזה, צריך באמת להתעורר בכל התחומים הללו. ולסיום דברי הרב קוק, באמת בתוך המאמר שמופיע במאמרי הראיה, נחמת ישראל, אז הוא נותן שמה סקירה ארוכה מאוד שלא נוכל כמובן, אין זמן לחזור לעיין בה בכולה, אבל בקצרה הוא אומר, כשחטא ישראל, כאשר עזבו את השם ונייצו את קדוש ישראל, נפגמה נשמת האומה, היא לא באה לידי ביטוי, שכינתה בעפרה, השכינה בעפר, ושהיא דרדרה, נפלה כתוצאה מחטאי ישראל, אומר ספר הזוהר. והטוב האלוקי הוסתר ונרדם, ולכן היה מצב קשה ביותר. בתוך ליבם של יחידים נשאר אותו הרושם היסודי המוכרח להישאר, אבל כוח המוסר האלוקי העצור בנשמת האומה, זה נהרס כמעט עד היסוד. זה היה המצב של הגלות. אבל לאחר הגלות ומכוחה של הגלות, הכוחות האלוקיים הנרדמים בקרבה שבו לתחייה. וכאן צריך הדבר להיות כבר מתחיל מיסודו. אנחנו רוצים לתקן, צריך לתקן מהיסוד. איך נתקן את הגלות מהיסוד? יסוד המוסר הציבורי הישראלי, משם זה מתחיל. או יותר נכון, מכאן, מהמוסר הציבורי הישראלי. קודם כל המישור הציבורי, לפני שאתה מתעסק בהידור מצוות ברמה הפרטית. צריך מתחילה לשוב אל ישראל, ומתוך כך ילכו ויתעוררו למלוא קביעותם כל ענפי מצוותיה המעשיות של תורה וחוקיה. ועל ידם תשוב ותכונן באומה האורה האלוקית הכללית במובן הציבורי הגדול. זו השאיפה, לזה אנחנו שואפים לשוב. אנחנו רוצים שאור התורה ומצוותיה תאיר באור עצום את כנסת ישראל, וזה חייב להיות כחלק מהעשייה הציבורית. זה חייב לבוא. ממילא כאשר תקום האומה הישראלית בגאון עוזה להיות לאומה חיה ואדירה, וברוך השם היום בהחלט הדבר קורה, הדבר מתרחש, שהיא מנהגת את עצמה ומתייחסת ביחס לאומי לכל העולם. כל היחס שלנו כלפי אומות העולם צריך להיות יחס של תשובה ציבורית, תשובה כללית, ממילא תהיה תכונתה בתכלית המוסר והתיקון, ואומות העולם ילמדו מאיתנו. הם ילמדו בוודאי. ולסיום, אני רוצה להדגיש יסוד פשוט, שהוא בעצם למעשה תוצאה מכל מה שדיברנו. מה שהגמרא במסכת סנהדרין כינתה, רחמנא ליבא בעי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. כך אומרת הגמרא סנהדרין בקו"ו עמוד ב'. מה זאת אומרת רחמנא ליבא בעי? אומר הבעל שם טוב, הכוונה להיות תמים בעבודתו יתברך שמו. עבודה תמה, שלמה וישירה, אמיתית, בלי התחכמויות. והעיקר מהו? שלא לשכוח הדברים. מה זאת אומרת שלא לשכוח הדברים? הדבר הגרוע ביותר זה העובדה הזו שלרוב אנחנו שוכחים את היסודות. שוכחים את יסודות האמונה,
כי זה כל כך כביכול, כל כך מובן מאליו, שאני לא צריך לחשוב על זה. אבל כן אתה צריך, אסור לשכוח. לדבק את עצמו במידות טובות והנהגות ישרות. ולא בגלל סיבות טכניות כאלו ואחרות, לא כדי למצוא חן במישהו, או כדי להרגיש טוב עם עצמי. אלא לדבק את עצמו במידות טובות והנהגות ישרות, ושלא יניח שום יום מעשיית מצווה, הן קלה והן חמורה, וסימן לדבר, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. מסביר הבעל שם טוב, מה הכוונה הווה זהיר במצווה קלה? הכוונה זהיר מלשון יזהירו כזוהר הרקיע, מאיר, הווה מאיר במצווה, רצה לומר, הנשמה תזהיר ותאיר ממצווה קלה כמו ממצווה חמורה. שלא ייווצר מצב שיש מצווה שלא מרגשת אותי, שלא גורמת לי להתעורר, אלא מכל מצווה אני מתעורר, מתחבר יותר לשם, כי רחמנה ליבה באה. ומה הכוונה רחמנה ליבה באה? רצה לומר ליבה באה רחמנה, אומר הבעל שם טוב. לא הקדוש ברוך הוא צריך את הלב שלנו, אלא הלב שלנו צריך את הקדוש ברוך הוא. כוונתו של הבעל שם טוב שהלב עיקר פעולתו הוא שיהיה משכן לשם יתברך, שישכון בו. ואם חס ושלום לאו, אם זה לא קורה, אם הקדוש ברוך הוא לא שוכן בליבנו, אינו נקרא לב בכלל. רחמנה ליבה באה. זאת אומרת, הלב הוא צריך את רחמנה, הלב דרוש. הייתי אומר, משל לאדם שיש לו מחלת לב, אם אין לו את הקוצב לב שיעזור לו לפעום, הוא לא יכול לתפקד. כך אנחנו, הקדוש ברוך הוא הקוצב לב שלנו. הלב שלנו דורש הקדוש ברוך הוא. וכיוון שאינו כך, אינו נקרא לב כלל, כיוון שאינו פועל פעולתו העיקרית, והפעולה העיקרית זה לפעום מכוחו של הקדוש ברוך הוא. ומוסיף המאור עיניים, תלמידו של הבעל שם טוב, שמכל מקום, אף שעובד את השם בדיבור ומחשבה, אם אינו בתנועת הלב, דהיינו שיהיה הלב מתעורר לדיבורו וירגיש בתוכיותיו שנתעורר הלב, עדיין זאת לא עבודת הלב. משל, אומר המאור עיניים, משל הדבר, הרי אם מבשרים לך בשורה טובה, אז הלב מיד קופץ, ואתה מתרגש, ואתה כולך בשמחה. כך צריך להיות כל פעם שמלמדים אותך הלכה מהתורה, כל פעם שאתה נתקל בפסוק של התורה, כל פעם שאתה מבין עוד יסוד בתורה, זה צריך לגרום לך התרגשות של הלב. הלב שלך צריך לקפוץ בשמחה, ואם חס וחלילה התבלבלת וטעית ועברת איזושהי עבירה, אז הלב, אתה מרגיש את הכבדות בלב. בוודאי ירגיש ליבו בקרבו שנתעורר לשמחה ההיא בהתלהבות גדולה, וכך צריך להיות תמיד. שאינו נפרד, הלב אינו נפרד מהדיבור ומהמחשבה, אלא הלב אינו מעורר, אם אינו מעורר ברגש גדול, אז זה כלום. אלא באמת אנחנו, רחמנה ליבה באה, ליבנו צריך להתעורר ולהתרגש בעבודת השם, ומכוח ההתרגשות ומכוח השמחה בעבודת השם, אנחנו נתרום את חלקנו לכנסת ישראל, נחזק את עם ישראל בארצו ובכל צעדיו, רק בדברים טובים, רק בעשייה שהיא כולה אמת, טוב ואחדות, ומתוך כך תשובתנו תהיה שלמה, תשובתנו תהיה באמת שיבה אל השם במלוא המרץ ובמלוא הכוח, ועל ידי כך נביא את הגאולה במהרה בימינו.